אני בן 5 ו-9 חודשים. אני הולך לכיתה א'. אני בת 6 ואני גרה בבבלי. אני גדולה. אתמול הייתי ילדה ואז הייתי בוגרת. ככה אני מרגישה. ואני רוצה להיות כבר גדול, זה מה שבא לי לעשות, להיות גדול. פחד כמורה בכיתה א', בוודאי, כי אתה צריך ללכת ולהרגיע פחדים של 40 קטנטנים כאלה. בית ספר שלי, אני היחידה שיכולה לראות אותו ראשונה ראשונה לפני כולם. את היום הראשון שלי בכיתה א', זה היה רגע מאוד מאוד מרגש ומלחיץ. אני זוכרת שכשהביא אותי לכיתה היה כתוב על הלוח שלום כיתה א', וזהו. למרות שהכרתי חלק מילדי הכיתה, כי הם בעצם עלו איתי מהגן, אבל אני זוכרת שפשוט לא רציתי שאמא שלי תלך, והייתה מאוד קשוחה. פשוט עזבה אותי, והיא אמרה לי שזהו, כיתה א', ואין מה לעשות, ואני חייבת ללכת.